שלום כולם, כאן בועז פאלה, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ליום שבת, השביעי למאי 2016. קודם כל, שבת שלום לכולם. יש לנו ירח חדש בשמיים, זכרו, ירח חדש זמן שאנחנו כמו ספוג אנרגטי, כל מה שאנחנו מכניסים או מוציאים נשאר איתנו במחזור הירחי הקרוב, לשים לזה לב היום. הירח היום שחור עד השעה 7:30 בערב, לא יום להתחלות חדשות, יום של שנתי, יום לדאוג לקיים, הכל בסדר. יש לנו צמידות לווסטה, זה יום מצוין להתעסק בפרויקטים שחשובים לנו, יום נהדר לטקסים קדושים או לכל פעילות מהסוג הזה. הירח נכנס לתאומים בשעה 7:30 בערב. הוא עושה 135 לפלוטו בשעה 10 בערב, זמן שאנחנו כבר הרבה יותר אג'י וחסרי סבלנות ויכולים להיות דרמטיים מהרגיל. לא להיות אבסוסיביים בקשר למחשבות שלנו ולרעיונות שלנו, להיות גמישים. ובאותו זמן גם יש מולות למרס. תזכרו שאת הטרנזיטים מרגישים כמה שעות לפני, המולות למרס עושה אותנו עוד יותר עצבניים, אנחנו יכולים להתלקח הרבה יותר במהירות, אז יש לנו יום עם אנרגיות מאוד נמוכות, יום שהוא מאוד נעים ונחמד, יכול להיות ושנתי, אבל הערב יכול להיות דרמטי מדי. תשימו לב לזה תעבדו עם האנרגיות האלה בתוככם, אל תוציאו אותם בלי לחשוב החוצה, כאילו אל תוציאו אותם החוצה בלי לחשוב. עדיין בימים שבהם השמש בשור במשולש לפלוטו, ימים של התפתחות, ימים של שינוי, תרשו לעצמכם להשתנות, תרשו לעצמכם להתעצב מחדש, להיות גמישים, אל תחזיקו את האני הישן על הגב. וגם ונוס ב-150 למרס, זמן שחלק מהפעולות שבהם אנחנו משכנו כסף, מערכות יחסים וסיפוק לתוך החיים שלנו, צריכים להיוותר מאחור, ואנחנו צריכים להמשיך בדרכים קצת שונות, יותר מצומצמות, אבל ששוות לנו בסך הכל הרבה יותר. תודה שהקשבתם, ממני ומג'ורג'ה, שהתחיל לנו שבוע טוב, ולהתראות.